שלום, שמי אילן רובינשטיין, יועץ נדל"ן ועסקים כ-20 שנה, בעל רישיון ממשרד המשפטים. היום אגלה לכם למה כדאי לקנות את הנכס דרך Israel Home Net. מאחר ואנחנו סוכנות ארצית בוטיק עצמאית, אנחנו יכולים להציע לכם את האופציה הכי מתאימה עבורכם. ברשותנו מאגר מוכרים רחבה, עם מוכרים רציניים וגמישים יותר, ובמחירים זולים יותר ממה שתמצאו לבד בלוחות. אנו מקפידים לידע אתכם במידה וקיימים ליקויים בנכס, ברישום או חריגות בנייה. נעזור לכם לגלות את שווי הנכס האמיתי לפני שנכנסים למסע המתן, ולהציע לכם מגוון של משכנתאות בתנאים יותר טובים ממה שהבנקים נותנים ישירות. אנו מנהלים את המסע המתן, מורידים את החיכוכים ומלווים אתכם והמוכרים לעורכי הדין ובהמשך לחתימת החוזה והלאה עד למפתח. בקיצור, אם אתם מחפשים לחסוך כסף ולחוות חוויה עדינה ובלי לחץ, צלצלו ל-Israel Home Net היום. אילן רובינשטיין, יועץ נדל"ן ועסקים, מחזירים את היהודים הביתה.